אני מבקש מכם חברים, תשמעו על השקט. לאחי שני מהקר, בגיעך לגיל המצוות, ראוי שיבחרו אותך בכל הברכות. שתגדל ותהיה לאיש נעים, ושתדע שבך יש משהו מדהים. היום אתה נכנס לעולם של המבוגרים, עולם שמחייב הרבה ויתורים. שתהיה לגאוות ההורים, עשה אותם למאושרים. בשבילי אתה הכי יפה בעולם, דמותך כובשת את כולם. הגיע הזמן להיות ברשות עצמך ולעמוד על שלך. אני מחזיקה לך אצבעות ומלווה אותך מרחוק ומקרוב. אוהבת אותך מאוד ומאחלת לך רק טוב, באהבה ענקית סתיו. תודה רבה רבה מחיאות כפיים חברים. אנחנו ממשיכים לדרשה בקול רם, לאט לאט. שניר, אתה מוכן? כן. בבקשה. אורחים ואורחות יקרים, משפחה חברים לא אוהבים. בר מצווה זה כבר משהו אחר. זה בעצם גיל בו אני הופך לבוגר. שאני מרוי כמו חלום, רק אתמול נולדתי והנה הרגעתי עד היום. בראשון ולפני הכל, מבקש להודות לאל שבשמיים שנמצא איתי ושומר עליי בכל מקום. ועכשיו אודה להוריי המושלמים ואבא ואמא. תודה לכם על כל שטרחתם ועמלתם, שגידלתם וחינכתם, שאתם תמיד לצידי, מחזקים ומחבקים. וללא תנאי אותי אוהבים. אמשיך עם סבתא שושנה ז"ל וסבתא רומה ז"ל, שאותן לא זכיתי להכיר, אבל אני יודע שלמעלה בשמיים הן שומרות עליי ושבע עיניים. סבא שמואל וסבא ציון, שיבדלו לחיים ארוכים, תודה לכם שאותי אתם תמיד מחזקים ואוהבים. לך סתיו אחותי הבחורה, תודה על להיותך אחות, אחות כה טובה. את דמות לחיקוי בשבילי ואת תמיד עומדת לצידי. תודה על היותך אחותי. אופק אחי הקטן והחמוד, אתה אח מיוחד ואהוב. אתה חלק מחיי שהוא מאוד חשוב. אז ביום זה אני עובר מילדות לבגרות. לא עוד ילד, אלא נער מקבל אחריות. הנה, אני מקווה לגרום למשפחתי ולכולם אושר רב, ולמעלה את ציפיות שלכם בכל שלב. אז תודות כבר אמרתי, ולראות את כולכם פה הייתי שמחתי. ומבקש עוד טיפה מאלוקים, שמור על עם ישראל ועל החיילים. יאללה, תקליטה, שים מוזיקה לריקודים, בואו נקרא את הרחבה, אורחים יקרים. אוקיי חברים, תודה רבה הרבה מחיאות כפיים בסטרים שלנו. אנחנו ממשיכים, אם אתם כבר פה אתם יכולים לעשות מעגל סביב סטרים תחת אימא, ספר לה כמה אתה אוהב את הריקוד סלו. את הריקוד סלו אנחנו רוצים להזמין את ציון, בבקשה. איפה?